שמי ישע, ואני מתפקד פה כשומר הסדר של הדברים. זה העבודה שנתנו לי. הנושא שלנו זה וידאו, ויזואליזציה וסימולציות בהוראה. יש לנו ארבעה מרצים. אנחנו, לפי ההוראות פה, כל אחד ידבר 20 דקות. זה אומר רבע שעה וזה שתי שאלות. ואחר כך אם יהיו איזה שאלות כלליות, משאל לנו זמן, נשמח בהחלט לעשות את זה. והאחרונים נכנסים. סדר הדברים יהיו יהודה בדיחי ודוד זייטון ראשונים, לאחר מכן אמיר גילת, לאחר מכן יורם ירושלמי ואריק קלופר, ולבסוף אבי נוי. כולם כאן? כל מי שהקראתי? זה כזה, אוקיי, הפוך. אני אגיד, שאל את זה הפוך. המרצים כאן ירימו את היד. נראה לי חסרים חלק. בסדר, תסתדר, אלך על זה. יהודה בדיחי ודוד זייטון, בואו בבקשה, אתם הראשונים. יהודה בדיחי, מרצה בכיר במחלקה להנדסת תעשייה וניהול, תואר שלישי, דוקטורט בטכניון, מקום טוב, הייתי חיפאי במקור, התמחות בתחום הנדסת גורמי אנוש, עסק בפיתוח סימולטורים בצבא במשך כשש שנים. במסגרת הזאת נערכו שני מחקרים מקיפים על שילוב מציאות מדומה. מצוין, אני בעניין גם. ואיתו יורם? לא, יורם, דוקטור זייטון, דוד זייטון. לא עשו לי את זה בסדר. טוב, אין בעיה. אז רגע, אני רוצה למצוא את ה... הרי הוא עשה לי את זה מסודר. מאוד יפה. הוא עשה לי את זה באנגלית. עשה לי את זה באנגלית. גם דוקטורט מהטכניון. סול אינג'יניארינג? כן. מאוד אינטליגנטי. אנחנו נשמע את הרצאתם בנושא של Dynamic Visualization of Multivariable Functions. תודה. תודה. אז שלום לכולם. אנחנו בעצם באים להציג מחקר שאנחנו עשינו ב-GCT, זהו College of Technical Engineering. העניין מתחיל בעצם במחלקה למתמטיקה, והבעיה הוא איך אנחנו יכולים לתת הסבר יותר חשוב לרוב, נגיד, לנושאים כלליים שבעצם בכל אוניברסיטה מלמדים בתואר ראשון במתמטיקה, כמו NFI או חדווה. ובדרך כלל כשאנחנו מגיעים לנושאים כמו פונקציה של שני משתנים או יותר משני משתנים, אז קשה מאוד לסטודנטים להבין על מה אנחנו מדברים, איך לממש, איך לחוש את הפונקציות האלה, שהוא שונה לחלוטין מפונקציה עם משתנה אחד שהוא גרף על ציר X. אז בדרך כלל מה שמשתמשים היום זה תוכנות, תוכנות מחשב, שפה אני נותן לכם דוגמה. אוקיי, פה אם אתם מסתכלים על פונקציה, בדרך כלל קוראים זה ככה z שווה f של xy, x בריבוע מינוס y בריבוע, מחולק ל-x בריבוע פלוס y בריבוע, אז בדרך כלל משתמשים בתוכנה, פה זה מטלב, אבל יש כל מיני תוכנות, כמו מתמטיקה, ואנחנו רואים בעצם אובג'קט, תלת מעמדי שמראה את הפונקציה לפי מערכת קורדינטות, שבעצם היא... היא בעצם XY המשטח, ו-Y זה בעצם הגובה שנותן לנו את הפונקציה. עכשיו פה מה שאני רוצה להראות לכם, זה הקושי שיש לשימוש בפונקציות שהרבה משתמשים בהנדסה ובמחקר. אנחנו רואים פה שני פונקציות לדוגמה, X בריבוע מינוס Y בריבוע, חלקי X בריבוע פלוס Y בריבוע, והשני זה X בשלישית מינוס Y בשלישית, חלקי Y X בריבוע פלוס Y בריבוע. שני הפונקציות האלה נראות מאוד דומות, אפשר לשחק איתם קצת, לעשות זומינג עם התוכנות, אבל יש הבדל תאומי מתמטי. בנקודה 0, 0, הפונקציה הזאת היא לא רציפה, הראשונה, נעשה את זה עם הארבע, היא לא רציפה, כאשר הפונקציה הזאת היא רציפה בנקודה פה 0, 0. ודבר כזה מאוד קשה להסביר. אז אם אנחנו עוסקים במתמטיקה, אז אנחנו מסבירים, באים ואומרים, או, יש לנו כל מיני שיטות ומשפטים שמאפשרים לנו לבדוק האם הפונקציה הזאת היא
היא רציפה בנקודה, אנחנו משתמשים במערכת כדורית, אז אנחנו לוקחים בעצם שני פרמטרים, רו שהוא בעצם הרדיוס ותטא, כדי לטייל בתוך הפונקציה, ואז אנחנו רואים שבעצם בנקודה 0, 0, הפונקציה היא בעצם תלויה בזווית שאני מגיע אליו, זאת אומרת שאנחנו אומרים שההתכנסות של הפונקציה ב-0, 0 תלויה בפס, במסלול שאני מגיע אליו. ולכן מתוך המשפטים אנחנו יודעים שהפונקציה הזאת היא לא רציפה. כאשר אני מסתכל על הניתוח המתמטי של הפונקציה הזאת, אז אנחנו מסבירים שפה יש לנו פונקציה שלא תלויה במסלול, ולכן הגבול כשרו, רו זה בעצם הרדיוס, שואף לאפס, אז אפס. אז איך בעצם להבין דבר כזה? אם אני משתמש לדוגמה בתוכנות הקלאסיות, מאוד קשה לזהות. פה אני לדוגמה השתמשתי במערכת איפה אני משנה את מערכת הקורנטות, אבל למרות זה, פה זה שני הפונקציות, אותם הפונקציות, מאוד קשה, פה יש איזשהו סיבוך, מאוד קשה לזהות ולהבין, וגם להבין, יש פה שני הבנות שאנחנו רוצים לתת, זה ההבנה הראשונה, למה הפונקציה היא לא נראית רציפה ב-0,0, ואיך אני מסביר את המהלך המתמטי, שאני משתמש במסלול כדי להוכיח שהפונקציה היא רציפה. אז, לדוגמה, יש כמה תוכנות שנותנות בעצם אינדיקציה שרציפה, ככה שמים איזשהו חור, אוקיי? אבל זה גם לא כל כך טוב, וגם יש עוד בעיה, זה נושא מקביל, שבגלל הבעיה של הרשתות ויצירת גרפים תלת מעמדים, אז יש רציפות של הויזואליזציה, שהוא עוד נושא מאוד מסובך. ואז יש לנו כל מיני אפשרויות אחרות, אבל בסופו של דבר, הסטודנט לא מוצא, לא מגיע בעצם להבנה איך אפשר להבין שהפונקציה היא לא רציפה. ופה אנחנו מגיעים לחיפוש של טכנולוגיה אחרת, שאנחנו הולכים עכשיו להציג, שבעצם היא אומרת כמה, הייתי אומר, עקרונות. יש שלושה עקרונות שאנחנו עבדנו עליהם, ואנחנו נציג לכם את העבודה שעשינו. הדבר הראשון הוא שכל הרפרזנטציה היום היא מבוססת על ראייה גלובלית של האובג'קט. כאשר אנחנו רוצים ללכת בראייה שהיא הולכת לפי מסלול מסוים, כאילו שאני חי את זה, כאילו שאני מסתובב בתוך הפונקציה, ואז רואה, נגיד, אני רואה R מולי, אז אני מבין שיש פה איזשהו בעיה. זה המחשה של אותה פונקציה. דבר שני, כשאנחנו מדברים על זומינג, יש לנו בעיה במערכות שמשתמשים היום. אם אני עושה הגדלה, הגדלה היא בעצם הרחבה של אותה סקלה. אבל במציאות, אם יש לי יותר דטייל, יותר דיוק או רזולוציה, אז אני מקבל יותר אינפורמציה. וכל הדברים האלה אנחנו נתקלנו כדי לפתח מערכת יותר חדשה. אז בואו נדבר קצת על הרעיון. הרעיון הוא בעצם משתמש בטכניקה של וירטואל ריאליטי. אז שלום, לי קוראים יהודה. וירטואל ריאליטי. אני לא מתכוון לתת לכם הרצאה קצרה לנושא הזה, רק אני כמעט בטוח שכולם יודעים מה זה. אני רק אתן כמה מילות תזכורת או הדגשים שלנו. אחד, זאת מערכת סינתטית שמבוססת מחשב כמובן, זאת מערכת תלת-ממדית, סטרוסקופית, שנותנת אינדיקציה, או נותנת תחושה של דימוי תלת-ממדי של הסביבה אותה אנחנו צריכים להדמות. צפייה במערכת הזאת היא בעצם לא צפייה, היא השתתפות אינטראקטיבית בתוך הסביבה, היא לטייל בתוכה, להיות חלק ממנה, להיות נוכח בתוכה. המושג היותר, נקרא לזה מקצועי, לשקוע בתוכה, immersion. immersion, בהקשר שלנו, הנושא האודיטורי לא נכנס כאן כרגע, immersion זה אומר שאנחנו שוקעים כדי כך שאנחנו מנותקים יחסית מהסביבה שבתוכה אנחנו נמצאים. והסביבה הזאת גם מאפשרת לנו לנוע בתוך הפונקציה, לטייל בתוכה. ובעצם לחוות אותה מכל מיני זוויות, גם באותן נקודות שדוקטור זיתון הזכיר כנקודות סינגולריות או בפונקציות רב משתניות שהן בעייתיות באותן נקודה שבעצם לא קיימת. אתה צריך לטייל בתוכה כדי לחוש את זה.
אתה צריך יותר מזווית אחת, אתה צריך להיות חלק ממנה. וכשדוד מדבר על, על, על path, זה אומר בעצם מסלול דינמי, זה לא אומר משהו סטטי. וזה בעצם הייחודיות של virtuality. אנחנו עדיין לא הגענו לשם, אנחנו בדרך. אז הסברתי מה זה immersion. immersion זה, זה נוכחות, זה אוריינטציה, התמצאות בתוך הסביבה, וכמובן איזושהי התנתקות, התנתקות בהקשר הזה כמובן, זמנית מתוך המערכת, מתוך הסביבה האמיתית. נו, הנה, עכשיו, בבקשה. אני חושב שבקטע הזה, נכון, ג'ורג'? אז אנחנו צריכים לעבור לזה. כן, נכון. אוקיי, אז אני מקווה ש... אוקיי, רגע שנייה, נראה. אז פה מה שאתם רואים פה. זה לא... רגע, רגע. רגע, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. זה בסדר. No input detected. איפה ה... זה, הוא לא אמר לי את זה. אין לי משהו. הנה, הוא מצא אותו. הוא מצא אותו. בואו נחזור. נעשה סבלנות. ג'ורג' אמר סבלנות וזהו. רגע, שנייה. נתחיל, מהתחלה. מה שאתם רואים, לדוגמה, לא יודע אם אתם רואים טוב, אולי צריך להכשיר את זה כששנייה. אוקיי. איפה מחשיכים פה? סליחה. ג'ורג'? איפה מחשיכים פה? למעלה. אז איך עושים? זה חבל. טוב. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים פה, אם אתם מנסים לראות, זה בעצם פונקציה שהיא, שאנחנו בעצם משתמשים במערכת visual reality, עם רמה של, עם רמה, וירטואל, כן, שאנחנו יכולים בזומינג להגדיל את הרזולוציה בדינמית, זאת אומרת שאנחנו רואים את הפונקציה, הפונקציה היא בעצם שני קוסינוס XY מחולק ל-X בריבוע מינוס Y בריבוע, ובעצם הפונקציה הזאת, אנחנו לוקחים פס ונכנסים בתוך, חבל שלא רואים את זה טוב, כי אתם ממש רואים כל ה-details, אחד אחרי השני. זה החלק החשוב, אז ברשותכם. שווה שנתעכב רק בכלל זה. גם אם זה החשבון הזמן שלנו ברשותך, מנחה. ביי. אז מה שאתם רואים פה, בעצם אנחנו מתקרבים לנקודת של אי רציפות של הפונקציה, ב-x שווה y שווה 0, ואתם רואים שבעצם ה-details מגדילים והזוויות הם גודלים, ככה שאנחנו רואים את הרציפות, ואנחנו חשים בעצם שאנחנו מגיעים להרציפות בתוך המסלול הזה. עכשיו, אנחנו עכשיו לוקחים פס אחר, אנחנו נראה בעצם שאנחנו מגיעים למקום אחר של הרציפות, וזה דבר שהוא ייחודי, פה הוא בעצם כולל גם אלגוריתמיקה מיוחדת של זומינג, שמאפשר כל פעם לעשות בצורה אינטראקטיבית ודינמית, את הדיוק של החישוב שהוא בעצם בא מההתנהגות של הפונקציה המתמטית. אוקיי, שנייה, עכשיו זהו. אנחנו חוזרים לסרה, סליחה. אוקיי, אז הנה. אז הנה. אוקיי. כמו שדוד הסביר, חבל שאני אחזור על הדברים שהוא אמר, יש כאן חלק, אנחנו, הצופה הוא בעצם חלק אינטגרלי מהסביבה המדומה, והוא בעצם מטייל שם, הוא מסתובב שם, הוא רואה אותו מכל הזוויות, הוא מבין את הפונקציה הזאת הרבה יותר טוב, גם מן ההיבט הזה שבכלים שיש כאלה היום, בעצם לא מראים את הנקודות הבעייתיות, נקרא לזה, של המערכת, יש כאן כמובן אינטראקציה חושית, במקרה הזה ויזואלית, גם אתה יכול לעמוד ולהסתכל על זה, אתה יכול להיות גם אקטיבי וגם פסיבי באותה סביבה. התמצאות, האמת היא שאני ברשותכם מדלג על זה, פשוט אין לנו זמן וזה גם לא כל כך חשוב. מה שחשוב לי זה מה שהזכרתי מקודם, זה תגובה לעולם המדומה, התנתקות מהסביבה הקיימת או מה-real environment, וכמובן מה שחשוב לי כאן, זה הנקודה החשובה ביותר, היא מה שאמר אחד הסטודנטים בהתנסויות הראשונות שלנו, אתה מרגיש את הפונקציה בידיים, אתה משחק איתה. אני חושב, אני אדלג על זה ברשותכם, אין לנו פשוט זמן, אני לא חושב שזה חשוב, הנה, רגע, ברשותכם, החלק האחרון, הוא חשוב מאוד. בלימוד ב-Virtual Reality,
הדעיכה של הלימוד, ההחדה של הלימוד, extinction, הרבה יותר איטית. חד משמעית. מוכח במחקרים, מוכח גם בניסויים שלנו בדברים נוספים, מוכח פה באופן חלקי, כי הניסוי שלנו עדיין בעיצומו, אבל לוקח החוויה של לימוד נתפסת או מוטמעת או נחרטת, imprinted, הרבה יותר חזק, הרבה יותר עמוק. יש תמיד דעיכה של לימידה, וחוק טבע. שוכחים, אבל שוכחים יותר לאט. וזה היתרון הגדול של וירטואל ריאליטי. גם אם אני לא צריך להרגיש את עצמי חלק מתוך זה. שהחוויה היא חוויה יותר, נקרא לזה אינטראקטיבית, יותר אמיתית. זה המשפט האחרון כאן. לאן אנחנו הולכים עם זה? כמה זמן נשארנו? שתי דקות. אתם יודעים מה? את זה כן הייתי רוצה להראות לכם, ברשותכם. איפה עושים כאן? ככה? כן. בעצם הפורמט המאוד מאוד ישן, אבל לא השתנה, של וירטואל ריאליטי. זה אומר בעצם, אתה מקרין לתוך איזשהו מסך, המסך הזה זה הקסדה, במקרה שלנו, קסדה שאיתה אתה מסתובב, בתוכה אתה רואה את העולם, המרצה, המדריך, המורה, מציג את הפונקציה, הוא יכול בעצמו להוביל את התלמיד לאותן נקודות שחושב שחשוב, או לתת לתלמיד לעשות את זה לבד. צריך לזכור שתלמידים במוסדות שאנחנו מדברים עליהם, מתמטיקה זה כלי. זה כלי כדי שאחר כך, כשהוא בונה פונקציה לצורך בניית כביש, ולבדוק את השיפוע שלו, ולבחון אם השיפוע הזה אפשרי או לא אפשרי, ופרמטרים פיזיקליים כאלה ואחרים, שיש להם, שהנגזרת המתמטית שלהם ברורה. עד שהוא לא יחוש את זה בעצמו, את השתנויות של איברים, של ערכים בתוך הפונקציה, והוא כאן יכול לשנות את הערכים ואת האיברים בתוך הפונקציה, ולראות איך זה מתנהג, במקום. כך שההמרה מפונקציה לתמונה, מחוויה גרפית, חוויה אמיתית, למספרים, היא מיידית. איפה אנחנו היום? אנחנו עושים את זה גם בדרך שדוד הזכיר, פשוט, בלי הסביבה הווירטואלית המלאה, וגם בווירטואל סיסטמס. אנחנו רוצים להכניס גם סאונד. היתרון הגדול של סאונד הוא בזה שאתה יכול להכניס תחושה של מיקום יחסי בתוך מרחב, דרך ערוץ השמע, שיש לו אימפקט הרבה יותר חזק, אמנם רזולוציה יותר נמוכה, אבל הרבה יותר חזק, והוא סוראונד. אתה יכול לשחק איתו בכל הממדים. בעוד שזווית אנושית היא זווית של 130, 140 מעלות, אם אני כולל את העירייה הפריפרית שלי, בעוד שסאונד הוא מסביבך כל הזמן, ואתה יכול לחוש את הפונקציה גם כשאתה לא נמצא שם. תודה רבה לכם.